שלום לכולם. דיבור פירושו קשר. כאשר אנחנו מדברים עם אחרים, עם הזולת, פירושו של דבר שמקיימים איתו קשר. וכאשר אנחנו מסרבים לעתים לדבר עם אחרים, או מנהיגים לפעמים בעולם, לא רוצים לדבר עם מנהיג אחר, אז הכוונה שלא רוצים לקיים איתם קשר. הקדוש ברוך הוא אומר למשל ללבן, שלא ידבר עם יעקב אבינו מטוב ועד רע. הכוונה שלא יהיה קשר ביניכם, אל תדבר איתו כלום, שום דבר. הדבר הזה נוגע גם, אולי בעיקר, ביחס שלנו עם הקדוש ברוך הוא. הדיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא, הוא המקום שאנחנו מקיימים עם הקדוש ברוך הוא קשר. וזה ההסבר למה שאנחנו מוצאים בפרשה של נדרים. איש כי ידור נדר להשם, או ישבה שבועה וכו', לא יחל דברו. המקום שיש בממד של האדם קדושה, ולכן יש גם אפשרות של לא יחל, של חולין, זה דווקא במקום הזה של דיבור. בממדים אחרים יש עוד דברים. בזמן יש שבת, קדושה, ולכן יש גם חילול שבת. יש במקום, ארץ ישראל, בממד אחר של קדושה. בממד של האדם, הקדושה הזאת קיימת דווקא בדיבור. ולכן יש פרשת נדרים שיש דיבורים של קדושה, דיבורים של תורה, דיבורים של תפילה, דברים שאסור לומר במבואות מתונפים, שלא קיים במעשים. הדבר הזה קיים דווקא בדיבור, כי שם יש את הקשר, ובמקום של קשר עם הקדוש ברוך הוא, שם יש קדושה. הדבר הזה רלוונטי במיוחד בימים שלנו היום, בין המצרים. בין המצרים אנחנו מתאבלים על היעדר הקשר שבינינו לבין הקדוש ברוך הוא, היעדר קשר גלוי. היעדר הקשר הזה הוא היעדר של דיבור. לאורך התנ"ך יש דיבור של הקדוש ברוך הוא, שמדבר אלינו דרך הנבואה. הנביאים מביאים לנו את דבר השם, ואותו דבר השם, אותם דיבורים, הם הקשר, קשר ישיר, שנוכח לאורך התנ"ך כולו, עד חורבן הבית, עד סיום הנבואה, ועד סתימת התנ"ך. ושם כביכול הקשר מפסיק, הדיבור מפסיק ואיתו הקשר, ועל זה אנחנו באמת מתאבלים. והעבודה היא למצוא את הדיבור למרות סיום הנבואה, למרות פסיקת הנבואה וסיום התנ"ך, האתגר הוא למצוא את המשך הדיבור, המשך הקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זה מה שעושים אנשי כנסת הגדולה, שגם בזמן שנוכרים מחרקרים בהיכלו, בזמן שגויים משתעבדים בבניו, כמו שמבואה בגמרא במסכת סיומה, אף על פי כן מוצאים שאם כבשה אחת יכולה להמשיך להתקיים בין 70 זאבים, אז עדיין אפשר לומר הקל הגדול, הגיבור והנורא. עדיין הקדוש ברוך הוא מתקשר איתנו, עדיין גדולתו נוכחת בינינו. וזה האתגר שלנו, לקרוא את ההיסטוריה, לקרוא את האירועים שעוברים עלינו, במובן האישי, הפרסונלי, במובן הלאומי, עם ישראל כולו, וגם במציאות של העולם כולו. אנחנו קוראים את אותם דברים, דבר מלשון דיבור, שומעים את הדיבור של הקדוש ברוך הוא בעולם, במציאות, בהיסטוריה. וכך מקיימים את הקשר, קשר של קדושה עם הקדוש ברוך הוא. הדבר הזה צריך תלמוד, צריך הבנה, צריך התפוננות, צריך הפנמה. אבל אנחנו יכולים לעשות את זה שגם בזמן של אבלות, גם בזמן של קושי, שאנחנו כביכול בודדים לבד, עדיין נמצוא את אותו קשר שמקיים אותנו עד היום. שיהיה לכולנו שבת שלום.